חדשות ספורט, יום ראשון, 11 באוקטובר, היום בליגת האומות ישראל מול צ'כיה, 21:45 בערב, סמי עופר בחיפה שידור, ספורט 5. במשחקים קודמים בבית הישראלי של נבחרת ישראל היא פתחה בתיקו 1-1 בחודש ספטמבר במשחק החוץ מול סקוטלנד, ואחר כך ישראל עשתה תיקו 0-0 מול סלובקיה. ביום רביעי ישראל תשחק משחק חוץ מול סלובקיה, היום בסמי עופר בחיפה, 21:45 בערב, שידור ספורט 5 בליגת האומות. ישראל תשחק היום מול צ'כיה. משחק נוסף היום בבית הישראלי, סקוטלנד מול סלובקיה. היום במשחקים מרכזיים בליגת האומות, אנגליה מול בלגיה, צרפת מול פורטוגל. אתמול במשחקים מרכזיים בליגת האומות הפסידה אוקראינה 1-2 לגרמניה. ספרד ניצחה 1-0 את שוויץ. כדורגל, במוקדמות המונדיאל בדרום אמריקה, ברזיל הביסה 5-0 את בוליביה. כדורגל, ניר ביטון, ז'וסואה, אליניב ברדה, מליקסון נדבקו בנגיף הקורונה, נאחל להם החלמה מהירה. הלילה, התמודדו ב-NBA, במשחק מספר 6 בסדרה, מיאמי מול הלייקרס. לפני משחק זה, התוצאה היא 3-2 ללייקרס. הלילה בין ראשון לשני, מיאמי מול הלייקרס. הלייקרס מובילה לפני משחק זה כאמור 3-2 בסדרה, ואם הלייקרס תנצח משחק זה, היא תזכה באליפות ה-NBA. רולאן גארוס טניס. שפיונטק זכתה ברולאן גארוס טניס יחידים נשים. היום בטניס יחידים גברים התמודדו במשחק הגמר, נדאל מול ג'וקוביץ'. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.